טובה לזכותם. 7:35 לסיומות של הרבע הראשון. איצו מגיע נהדר. נהדרת של דיון פישר. גם הסריקה שהוא החטיא קודם גורמת לספליטר לצאת אל החוצה, וזה יוצר פאקום מתחת מסל. פישר חוזר לשמור וסינגלטרי רוצה לבד. אנדרסון גבוה לפני אליהו. 4-3 במתפרצת. אנדרסון לבד. עוד ניסיון אחד, לסמה מתארד לסל, אנדרסון, מרים שם את סיום פישר, האחד כולו. אני חושב שיש עכשיו יתרון של גבוה אחד, גם לסמה, גם פישר, אליהו לא מנוי לשמור על סחטנים כאלה. אלטוביץ', ריבאס, חדור טוב לליאור אליהו מתארד לסל, מסיק נקודות וגם עבירה. חייבים לצאת לטלטוביץ', עכשיו מה שקורה זה בלוטנטל מתופקד בעמדה מספר 4 ולכאורה יש לו מאצ'אפ עם ליאור אליהו, בפועל הוא הולך עם הגבוה השני. בינתיים מכבי חסרה 3 שחקנים בהגנה, פרדים ינסו לנצל את זה, עכשיו מכבי מסתדרת, אליהו מקבל את זה, עושה נקודות וגם הוציא שם עבירה מיצ'אק איצון שלא מוצא את עצמו. הכל מתחיל מזה שהתרגיל ההתחלתי של מכבי בהתקפה שלה היה מאוד פשטני, בלוטנטל חסם והתגלגל החוצה. ויני, אולי הופעה גיא ויני, והוא וישניאבסקי. 4-4-4 על השעון עד למחצית. הנה פעולה ראשונה טובה של אמר אנדרסון, אסיסט יפה שלו, וגם ברק אלי אומרת לו יפה. ססדו לעצמו מצב זריקה, סידר וגם קלה, יתרון השיא הערב, 12 הפרש עכשיו לויטוריה. לסמה מול אליהו, פניני לשאל, לא שמרחק. אגב, מרוויח ביושר במקום שלו ביורו. היום ועכשיו ובסיטואציה שהוא משחק בעמדה מספר 3. איצון, פניני, לסמה, דיו פישר, אנדרסון על הספסל. יד פישר עכשיו, תחנה האחרונה. איצון, שוב חופשי לשלוש, ושוב תוחרת הפגשה הזאת. כל פעם שמכבי מרגישה שהיא מתקרבת, ספרדים עם 3, אבל איצון עם 3, הפעם לא. פעם אחת יותר מדי לזה. עדיפת כדור, עבודה יפה שם בהגנה, פישר צריך לגמור את זה. ניני לשלוש, גיא פניני מריץ את האחד. איך אמר שרון רוקר? צריך להתחיל להגיע לרצפה. צ'ק איצון, 6:40, יש זמן להתקפה של מכבי. ניני לשלוש, גיא פניני לוהט, גיא פניני לוהט. ראשון ספרי נקודות. אתה רואה אותם, איצון... אלטוביץ', אף אחד לא יוצא לטלטוביץ', איך זה יכול להיות? מרקינס, שוב למד של אמפה. מתחיל אותו יפה. אלטוביץ', מרחוק, בלתי ניתן לעצירה הערב. מירזה טלטוביץ'. זה מה שהיא רוצה, מכבי חייבת לשנות איכשהו את הקצב הזה. אינגליש לשלשה, פוגע. ויטוריה בורחת למכבי, 12 הפרש, ריבאס, ברץ, סלמטריו יורש לשער, וויטוריה בתמון השיא של הערב, 15 הפרש על מכבי, ברבע האחרון, 6:58, מכבי במשבר. דיו אליהו יחזור עוד מעט, הנה, וישניאבסקי, וישניאבסקי שם שדה ראשון. 4:42 לסיום ההתמודדות הזו, אנדרסון מול אינגליש, הכדור אצלו, הולך ללסמה, מקבל אותו צ'ק איצון, לשלוש, צ'קה! צ'קה שלו, יד אליהו על הרגליים, איבנוביץ' על המזכירות לפסק זמן, מכבי מורידה ל-6. 9-0 למכבי מאז הטיימאוט ב-15, ועכשיו היא גם מצאה את האיש שיוביל אותה. סינגלטרי מכניס כדור. ניסיון לשלשה, שמשתיקה כאן את האחד, אינגליש. 10 הפרש, ויטוריה. נשאיר אותו, ניני לשלשה. נכנס! גיא פניני! איזה זמן, איבנוביץ', ניני מוריד ל-5. אבל
מכבי יכולה לתקן הכל עם ניצחון במוסקבה, אבל הפסד שם. אליהו גומר את זה, זהו, מסיים לו המשחק, ככה למורל ויטוריה, מנצחת בהיכל נוקיה את מכבי 91-82, והיא בדרך למקום הראשון בבית. מכבי מספכת את עצמה הערב ותחכה לשבוע הבא, משחק חוץ קשה במוסקבה. תראה, יתרון אחד יש למכבי, היא לא הפסידה הפסד שטותי, כן? היא לא הפסידה כמו צסקה או ככה לבורל, ובהנחה שככה לבורל לא תשמוט את המשחקים שנשארו לה עד צסקה, כן, המשחק של שבוע הבא הוא להיות או לחדול. זה יכול להיות מקום ראשון, זה יכול להיות מקום שלישי.